הזוהר הקדוש, דף היומי. אנחנו לומדים היום בעזרת השם בפרשת ויצא עמודים י' י"א י"ב. אנחנו נמצאים באות י"ז בעמוד ט'. מאמר חדש, מאמר זוהר אספקלריה דנהר. ויצא יעקב בקיטרא דסתימו, מגור סיטרא סתימה נפקא. זוהר, אנחנו לומדים היום בעזרת השם פרשת ויצא, עמודים י', י"א, י"ב, אנחנו נמצאים בעמוד ט', באות י"ז. ויצא יעקב בקיטרא דסתימו, מגור סיטרא סתימה נפקא, זוהר אספקלריה דנהרא. כלילא מתרן גבנין. דמתחברן כחדה. כיוון דאילן התקללו דה בדה, התחזון בי כל גוונין, הר גבניו, כל חזו דנאורין, בי כלילה. רצו ושוב, אינו נאורין, לא מתעקבן למחמה חיבור החדה, התחברן באור זוהר. עוד י' ז' הסולה. ויצא יעקב בתוך סבך הסתום ומתוך סתר הסתום, יוצא זוהר המראה המהירה, כלול משני צבעים המתחברים יחד. כיוון שאלו הצבעים נכללו זה מזה, נראים בו כל הצבעים, והוא נקרא ארגמן. אז מה זה ארגמן? שנראים בו כל הצבעים, כלול מכל הצבעים. כל מראות המאורות כלולים בו, כלומר, כמו צבע הארגמן הזה, שהוא התכללות מכל מיני צבעים. כן, זוהר, אספקלריה, המהירה, נכללים בו כל האורות. כמו למשל, אם ניקח את צבע הלבן, שבו כל הספקטרום של האורות הנראים, כך גם אומר שהאספקלריה הזאת, שעליה הוא רוצה לדבר, יוצאת הערה כזאת שכלולה מכל האורות. מה זה? מסביר בעל הסולם. הסבר ארוך שבעיקרו רוצה להסביר לנו על ג' קווים. שראינו את ההסבר הזה כבר הרבה פעמים, אבל כל הזוהר בנוי על זה, זה ההסבר הבסיסי והיסודי של אותם ג' קווים. פירוש, כבר ידעת שכל המוחין היוצאים על סדר ג' נקודות. חולם, שורוק וחריק. שמתחילה עולה עולם מלכות המסיימת לבינה. ונופלים ג' כלים התחתונים, שהם ג' אותיות אלה דאלוקים. מה שהוא אומר שכל המוחין יוצאים על סדר ג' קווים, הכוונה מאז צמצום ב'. כמובן שלפני צמצום ב' בעולם אק, אז המוחין לא יצאו סדר של ג' קווים, אלא בקו אחד. אבל מאז צמצום ב' יוצאים על דרך של ג' כלים. של ג' נקודות. חולם זה מצב הקטנות, שורוק זה מצב של השלמת כלים, חריק זה מצב זיווג לקבלת אורות. וזה הוא מסביר לנו לאט לאט. מה המצב הראשון? שמלכות עולה לבינה ומפרידה. אם מסתכלים למשל על השם אלוקים, אז מי? אותיות מהם יהודי אלוקים, הם הופכות להיות כמו כתר וחוכמה, ואלה זה כמו בינה זירה בין מלכות, שיצאו למטה מהמדרגה. זה מצב של חולם, שיש קטנות ואין הערה, אלא למעלה בקטנות, רק בגלגל תווי עיניים. אז זה מה שמתאר בשלב ראשון, ואומר כך.
מתחילה עולה מלכות המסיימת לבינה. ונופלים ג' כלים התחתונים, שהם ג' אותיות אלה דאלוקים. ומסתלקים ממנה ג' אורות עליונים, שם נשמה, חיה ויחידה. כי אם נופלים הכלים התחתונים, אז הכלים האורות העליונים מסתלקים. ונשארה בקומת רוח. מה זה קומת רוח? שיש לה רק נפש רוח. באיזה כלים היא מהירה? בבית כלים שהם מי דאלוקים. זאת אומרת, מהשם אלוקים נשאר רק מי. וקומת רוח זו שנשארה הוא סוד יוד שנכנס ונעשה אוויר. יוד שנכנס באור ונעשה אוויר שהוא סוד רוח. אוויר זה חסדים. אור זה חוכמה. ברגע שנכנסה יוד באור, נהיה אוויר. דיינו, אותה יוד זה נקרא מלכות, שעלתה לבינה וגרמה שיהיה רק נפש רוח, ולא יהיה אור חוכמה במדרגה. זה מצב של חולה, מצב הקטנות. ואור זה הנשאר, אור זה הנשאר, מכונה הארת חולם. ויוד זו שנכנסה באור הבינה, ועשה לאוויר, נבחר לסבך. שזה יורש האור הבינה, נעשה מסובך בקשרים שצריכים לפותחם. דיין שצריכים לחזור או להוריד היוד מהאוויר, ולהחזירה לאור מקודם לכן. אז מה זה נקרא סבך? סבך זה המציאות שמלכות עלתה לבינה. כמו נהיה קשר, כמו משהו שקשרו אותו בין בינה למלכות, עכשיו צריך להתיר את הקשר, אם רוצים לקבל בגדלות. מה זה להתיר את הקשר? להוריד חזרה את היוד מהאוויר. דהיינו, שמורידים את המלכות מן הבינה למקומה, שזה נקרא התרת הסבך. וג' אותיות אלה שנפלו ממנה, חוזרות ועולות ומתחברות למדרגת הבינה. וחוזרות ונשלמות. עשרת הכלים וגרדי אורות. וחזרה זו של ג' אותיות אלה אל הבינה. וירידת היוד מהאוויר מכונה הערת השורוק. אז עד פה ראינו שתי תנועות של הנקודות. חולם ושורוק. חולם, מצב הקטנות, שמלכות עולה לבינה ומפרידה את אותיות אלה ממי, שרק מי במדרגה, זה נקרא חולם. וזה נקרא גם סבך. שיש פה הסתבכות של מלכות בבינה. מצב שני, בא אור הפסג, הוריד את היוד מהאוויר, הוריד את המלכות מהבינה, התיר את הסבך, נהיה גדלות של כלים. עדיין לא אורות, גדלות של כלים במדרגה, וזה נקרא התרת הסבך, וזה נקרא שורוק. שעם יציאת הערה זו של השורוק, נעשה סתימת האורות. דווקא יש עכשיו גדלות במדרגה. יש השלמת כלים, אבל יש סתימת האורות. למה? משום שאין החוכמה יכולה להאיר בלי חסדים. ואם יש לי השלמת כלים, אבל אין לי חסדים, אז לא ניתן שתהיה הערה. עד שבא קו אמצעי, שהוא סוד זירנפין, מכריע ומייחד בית הקווים, שהם מי אלה? זה בזה. ונכלל אור החוכמה מחסדים, ואור החסדים מחוכמה. ונשלם את הערתם. שמי זה קו אמצעי? לא כותב פה, אבל זה חיריק. אז אם כך ראינו פה, ג' תנועות. חולם, שורוק וחיריק. חולם, מצב הקטנות, שמלכות עולה לבינה ומפרידה את המדרגה, את מי מאלה, שזה נקרא גם סבך. מצב שני זה מצב של שורוק, שבה אור הפסג מוריד את היתתה ונותנת גדלות של כלים למדרגה, שזה נקרא שורוק. ומצב שלישי, שבאים לזיווג בקו אמצעי, וזה נקרא חיריק.
ואז ישנה הערה. זה נקרא התרת הסבך וקבלת האורות. באיזה חג למשל ראינו את מציאות השורוק? באיזה מועד ראינו זה? יש כמה תשובות. סוגות, עשרת ימי תשובה, ראש השנה. יום הכיפורים. ביום הכיפורים, אחרי עשרת ימי תשובה, ששם היה השלמת כלים, יום הכיפורים, הערה גדולה מאוד, אבל אסור לקבל אותה. לכן אנחנו מצמצמים שם את קבלת האור, זה נקרא מצב שורוק. מכינים את עצמנו לחיריק בסוכות. על ידי זה שאנחנו מתקנים, יש כלים גדולים, היה כלים גדולים, הגיע אור עצום ביום הכיפורים, אבל אסור לקבל אותו. עד שלא נתקן צלם למשה מוכין חדשים בסוכות. כדי לאפשר זיווג, אתם מקבלים את השר דחיריק בשמיני חג עצרת. נראה הלאה. אז אם כך דיברנו עד עתה, אנחנו רוצים להבין במאמר הזה מה זה הספקלריה הזו שהיא כמו הארגמן שמכילה את כל, את כל האורות. שזה היה ביעקב. אז עד לפה דיברנו, חולם, שורוק וחיריק. ומטרם ביעת קו אמצעי ליחדם זה בזה. נבחנים בית הקווים שהם שניהם סתומים. במצב השורוק, שיש כבר בית קווים, הם נחשבים לסתומים. כי הקו ימין שהוא סוד מי, הרי יש בו עוד היוד שנכנסה לאור, והוא עוד אוויר. והוא נבחן משום זה לסבך סתום. עברנו לעמוד יוד. מה זה סבך סתום? למה הוא נקרא סבך? כי היוד שהיא מלכות, עלתה לבינה, ויצרה שם סבך. למה הוא סתום? כי אפשר לקבל אור חוכמה. שהסבך שלו עוד לא נפתח. והקו שמאל שהוא סוד אלה, שבהם כבר ירדה היוד מהאוויר, והסבך נפתח. אומנם, לא די בלפתוח את הסבך, כי הוא היה נמצא עדיין בהסתרת האור, כי הוא חושב ואין אומר. למה הוא אומר? יש לי השלמת כלים, יש לי כבר גדלות במדרגה. חזרו אותיות אלה למי, נהיה שם אלוקים, אז למה אין נערה? מה חסר? חסר חסדים. אתם חסדים שמקבלים בסוכות. חסרים החסדים ואי אפשר לקבל את האור, החוכמה, בכלים אם אין חסדים. אז הוא נקרא חושך. חושך זה לא דבר רע, לא צריך לגרש את החושך, צריך להשתמש בו נכון. לא כמו היוונים ששרים, באנו חושך לגרש. לא צריכים לגרש את החושך, צריכים להשתמש בו נכון. והוא נבחן בשם סתר סתום. ונמצא שאם ביד קו אמצעי מיחדם, זה בזה הוא משלמם, הוא מסיר סבך הסתום מקו ימין. כי אתה הוא נכלל בערת השמאל, והיוד יורדת מהאוויר. קו אמצעי זה כבר חיריק, שבא קו אמצעי, אז הוא מסיר את הסבך הסתום. והיוד יורדת מהאוויר, גם ממנו, ונעשה אור, כמו השמאל. גם הוא מסיר סתר הסתום מקו שמאל. כי אתה הוא נכלל בחסדים שבערת הימין. כשהחוכמה מלובשת בחסדים, היא מהירה בכל השלמות. אז מה קורה בקו אמצעי? גם הימין, שקודם קיבל רק חסדים, מקבל חוכמה. וגם החוכמה שקיבלה רק חוכמה, אבל לא יכולה להשתמש בה, כן יכול עכשיו להשתמש בחוכמה, כי יש לו גם חסדים. זאת אומרת שהוא התיר את הסבך גם לימין וגם לשמאל. ובעיקר ההערה מתקבלת בקו אמצעי. שהקו אמצעי התיר גם את בית הקווים. כמובן, שהם לא מקבלים מלוא סיפוקם.
אבל הם מקבלים מה שאפשר לקבל בקו אמצעי. קו אמצעי יותר קצר. ורק בגמר תיקון נקבל את כל ההערה בקו אמצעי, ונתארד שוב לקו אחד. אחרי ביטול צמצום ב', במצב של מתי רגלין ברגלין. אז עד לפה הבנו את התנועה של חולם, שרוג וחריק. הסבר שיש לנו במצב החולם מותר על ידי השרוק, אבל עדיין אין הערה על ידי קו אמצעי. הסתר הסתום הזה נפטר, ויש על ידי קו אמצעי קבלת אורות. אבל זה לא נעשה בבת אחת. לא פתאום בא קו אמצעי אחרי בית הקווים. יש לזה שלבים. מהם השלבים? אומר, אומנם זה לא נעשה בבת אחת, אלא מתחילה הוא משלים קו ימין מבחינתו עצמו, בלי התקללות השמאל. הוא מוריד יוד מן האוויר שלו, דהיינו. שדוחה הערת השמאל, הוא משליט את החסדים שבהערת הימין. ומתוך שמעדיף החסדים שבימין על הערת חוכמה שבשמאל, הרי החסדים נכללים זה בזה, בכל השבח שנמצא בהערת השמאל, על דרך שיש בכלל 200 מנה. ונמצא שמצד אחד לא הוריד כלל היוד מהאוויר שנקרא ימין, ועדיין הוא אוויר. מה הכוונה? שהוא מקבל הערה גדולה אבל של חסדים, והוא מעדיף את החסדים האלה שמקבל אותם בגדלות, מעדיף אותם על בחינת החוכמה, שזה הערת הנשמה, שפירושו חסדים בלי חוכמה. אין חוכמה, אבל זה יש שם ראש. איזה ראש? של קומת נשמה. ראש של קומת נשמה לא מתפשט עדיין ללב. זה צריכים עוד ללכת מאושה ללוד, כמו שלמדנו בזוהר. אושה זה השלמת כלים. לוד זה קבלת אורות של הולדה, שזה אורות חוכמה. עוד לא מקבלים מור חוכמה. יש מוריד הנשמה כמו שיש במנשה, בחנוכה. אבל אפרים ודאי גדול ממנשה, כי אפרים זה לשון פריאה. זה מדרגת חוכמה, זה עוד לא היה. יש ראש, אבל רק מצד נשמה. אז זה לא ראש גמור, כי זה לא ראש של מטרת הבריאה. ראש של מטרת הבריאה זה לפי המטרה, להגיע לאהבה. ואהבה אין במדרגת נשמה. יש התבטלות, יש שירת העוממות, אבל לא אהבה. יש צד של נשמה, אבל לא צד של גוף. יש צד האיש, אבל לא צד האישה. ומצד בית, נבחנים החסידים עתה לבחינת ראש וגר, מתוך שהם עדיפים וחשובים לו יותר מהערת הגר שבשמאל. אומרים לו, אבל יש פה הערת חוכמה עצומה, ואני לא רוצה אותה. אני מבטל את יצחק, ואני מקבל אור עצום, שהוא אור של נשמה. למרות שהחוכמה אפילו קטן, יותר גדול ממנו, ואני לא רוצה. לא רוצה כי עשיתי תיקון מיוחד, שכל מה שאני רוצה זה רק חסדים. אומנם, כמו אברהם אבינו לפני העקדה. אומנם ראש זה אינו ראש ממש. משום שהיוד עוד לא ירדה מהאוויר שלו. ועל כן הוא מכונה רשע דמאמנותא. מה זה רשע דמאמנותא? ראש מצד הימין, ראש האמונה. חסדים נקראים אמונה. אז זה ראש מצד האמונה. זה ראש גמור או לא ראש גמור? מה אתם אומרים? לא גמור, למה? צריך אהבה. מה? צריך אהבה. צריך אהבה. זה רק חסדים, זה ראש אהבה, אבל לא גמור. כי אור החסדים נקרא מאמנותא, וכיוון שהוא ראש מבחינת החסדים בלבד, נקרא רשע זה מאמנותא, ראש מצד אמונה. אלא, אחר כך, שנעשה התקללות הבית של ימין ושמאל, שהימין נכלל משמאל ממש, והיוד יורדת מהאוויר של קו ימין, והשמאל נכלל מימין, וגם הוא מאיר אתה, כמו הימין,
אלא ממטה למעלה, אז נבחן התקללות הזה לראש ממש. אז אנחנו רואים רשע דמאמנותא וראש ממש. רשע דמאמנותא זה ראש רק מצד חסדים, רשע דמאמנותא זה כשיש בראש גם חוכמה, עוד לא התפשטות לגוף, אבל הראש הוא ראש של חוכמה שולטית כמובן, חי הזיווג להתפשט לגוף. אבל זה ההבדל בין ראש רשע דמאמנותא לראש גמור. כיוון שכבר נפתח הסבך שלו. מהו הסבך? מה הסבך? שמר נתן לבינה. זה הסבך. שהיוד נכנסה באור ונהיה אוויר. איך מתירים את הסבך? מורידים את היוד. לא רק בחוכמה, גם בבינה. כיוון שכבר נפתח הסבך שלו, קיבל גדלות, ואלו בית המדרגות הראשונות, ואלו בית המדרגות. הראשונה הוא סוד יעקב. מה זה הראשונה? רשע דמאמנותא. והשנייה הוא סוד ישראל, שזה כבר ראש גמור. שונו טריקון לי ראש. הוא ראש כבר מצד מה שהמורה רוצה מאיתנו, שזה ראש של חוכמה. אבל בגלל זה צריך לכבוש גם את קו השמאל ולהתקלל איתו. את צרו של עשיו, וצם, במעבר יבוא. שהשם אלוקים הוא לא הוא השולט לבדו, אלא גם שם הוויה, בגדלות. והוויה ואלוקים יחד, יבוק. וזה, השליטה במעבר יבוק, זה היכולת לקבל אור חוכמה וחסדים. לא רק אור חסדים. אור חסדים זה רק יעקב, זה רשע דמאמנותא. אבל ראש גמור זה רק אחרי שחוזר להתגבר על לבן כמו העבודה של אברהם שהיא רק ביטול עבודה זרה עם לבן גרתי ותרי"ג מצוות שמרתי כי ביטלתי עבודה זרה שכנגד כל המצוות זה מציאות של תיקון של אברהם אבינו שעשה יעקב אז קיבל רשע דמאמנותא כאשר בא לעשיו, שעשיו זה מלשון עשוי, זה צד הגוף, צד הלב, ועשה תיקון וניצח גם את סם, באופן חלקי, כמובן, כי עדיין גיד הנשה לא תוקם, אז יכול היה להיקרא גם ישראל, שגם בזה יש שתי מדרגות. אז זה יעקב וישראל. שונו טריקון לי ראש. כן, ישראל לי ראש. ויש ג' מיני התקללות, של ימין ושמאל. התקללות אחת הוא סוד יעקב, והבית והג' הוא סוד ישראל. עכשיו, אחרי שהבנו את זה, מה זה חולם, חולם שורוק וחירים? שחולם זה קטנות. שורוק זה השלמת כלים, וחירים זה זימוק של קו אמצעי. אפשר לבוא קצת יותר לפרש מה שהיה כתוב בזוהר. וזה המרור. וקיטרא דסתימו, דהיינו, מתוך הסתימו שבקו ימין, והסתימו שבקו שמאל. איזה סתימו היה בקו ימין? שהיה לו כתוב. איזה סתימו היה בקו שמאל? יש חוכמה אבל אין חסדים. אז אפשר לקבל את החוכמה, זה חושך. נפקא זוהר אספקלאיה דנהרא. יוצא בסיבתם קו אמצעי. דהיינו, בגלל שיש מחלוקת, מחלוקת, הימין אומר אני אשלוט, רק חסדים. השמאל אומר אני אשלוט, רק חוכמה. יש מחלוקת, בגלל המחלוקת רואים שהרי אי אפשר ששניהם ישלטו. אין בית מלאכים שולטים בכתר אחד, באים לקו אמצעי. אז יצא זוהר אספקלריה דנהרא, יוצא אור שמאיר מביניהם. בסיבתם יוצא קו אמצעי, כדי ליחדם ולהשלימה. אם הם לא היו במחלוקת, לא היו יוצא קו אמצעי. שהוא יותר טוב משניהם. אז מה התפקיד של המחלוקת? לעשות קו אמצעי. שלום, זה התפקיד של המחלוקת. המחלוקת לא באה בשביל שתהיה מלחמה. המחלוקת באה בשביל לעשות שלום. כי השלום
הוא יותר גדול. אני לא יכול רק להיות עם חסדים, אני גם לא יכול להיות רק עם חוכמה. ולכן המחלוקת, התפקיד שלה, הוא להביא לשלום. שהוא נקרא זוהר אספקלר ידנה, שהוא הראת ימין כולו, דיינו חסדים מחוסים. כלילה, אותו קו ימין. מטרן גבנים, זה מתחברים כאחד, משני גוונים שמתחברים כאחד. דיינו שכלול מימין ומשמאל, על דרך הנעל. שמתוך שמעדיף את הימין על השמאל, נעשה נכלל מהערתו, נעשה לבחינת גר. איזה סוג של גר? ראש האמונה, קצת חסדים. אף על פי שלא נפתח הסבך שלו, יוד לא ירדה מהאוויר. מה זה כמובן יוד לא ירדה מהאוויר? אז מה ההבדל בין אוויר דחיריק, סליחה, דחולם, מה ההבדל בין אוויר דחולם במצב הקטנות לראש דמיימנותה? אולי הראש בקטנות במצב של חולם, אלא אחרי שירדה יוד מאוויר שהותר הסבך בקו שמאל, קו ימין בא ואמר, אני רוצה חסדים, אבל איזה חסדים? חסדים של בינה. ומקבל ראש מצד בינה, הוא נקרא ראש דמיינותה, כי הותר הסבך מהשמאל, לא, כבר לא מפריע, הוא אומר, אני רוצה רק חסדים, לא רוצה חוכמה בכלל. ואם ניתן לך חוכמה, הוא אומר, אני לא רוצה. כמו שראינו בהערת יעקב אליה. שאומר הכוח הזה שאני מסוגל להגיד, אני מוותר על הרצון שלי לקבל בכלל לגמרי, זה כמו אברהם אבינו. שזה מבחינת פסח. ולכן בפסח קונים את הראש דמיינותה, אבל זה לא דבר שלם. לכן זה רק התחלת הגאולה, זה לא כל הגאולה. כי אני צריך לקבל את הערת החוכמה, ולא קיבלנו. אז עוד לא נפתח הסבך שלו, כיוון שהימין נכלל משמאל, עשה שלם על ידו בכל עשר הספירות כמור. אחרי ששת אחרים, אז הם נכללים יחד. כשהם דלת גוונים, חוכמה מינה תפארת ומלכות. אני לא מבין מה זאת המציאות שאחרי שהם סתומים, ואז מגיע אחר יוצא לשימה, ואז אומר שירת ימין שכולה משמאל, אז זה ראש האמונה. זה חיריק כבר. ראש האמונה הוא כלול למשמאל? כן. יש אמונה, אבל הופכת להיות גם ראש גמור. יש אמונה עם אהבה. זאת אומרת, אמונה לבד זה ראש לחסדים. כאשר זה מתקלל גם עם השמאל, גם עם צד האישה, גם עם צד הגוף, אז אפשר להגיע לאהבה, ואז זה ראש גמור. שזה צריך להתפשט לגוף. איזה שני גוונים נוספים? גוונים היה לנו שני גוונים, כעת פתאום נהיה ארבע גוונים. כל הגוונים, יש לך משתיים, מהשילוב של השתיים שלו, כל הגוונים. והוא נקרא דלת גוונים, חוכמה, אני אסביר, חוכמה או בינה, תפארת ומלכות. והוא נקרא בשם ארגמן. משום, כל חיזו דנאורין, דנאורין, בי כלילה. שכל הגוונים של האורות כלולים בקו ימין, כמו שכלולים כל הצבעים בצבע ארגמן. למה? כי הימין הזה התקלל כבר עם השמאל. כלומר שהצבעים אינם מפרדים בו לדלת צבעים ממש. להיותו בהערת חסדים בלבד, אלא שכולם כלולים בצבע אחד של חסדים, ועל כן מדברו לארגמן. רצור השור, הינו נאורים. אלא במצב הזה של ארגמן, בקו ימין, אלו האורות הם רצור ושור. כמו דומה למה שלמדנו בחלק ה', מתי ולומתי הקבוע בסל, כמו אש, שעליו עולה ויורדת, עולה ויורדת. אז משהו דומה לזה שלמדנו באק, קורה פה. עכשיו זה השורש.
או כמו שרואים בגר דבינה וזה דבינה. בגלל התחילות דבר ישר. אז איך זה קורה? האורות, הם רצים, רצו ראשו, רצו ראשו. שערת הימין רצים למקום הערת השמאל להיכלל בו. דיין שגר דבינה יורדת למצב של זד דבינה כדי לתת הערה לזון. הרי הבנים רוצים אור, אז צריכים לתת להם אור חוכמה. אז האמא עכשיו היא ברצו ראשו. מה האמא אומרת? אני רוצה חוכמה מאבא כדי לתת לבנים, אבל אני גם רוצה להישאר אמא, אז אני צריכה לחזור לקבל רק חסדים, להיות עוד פעם כמו גר דבינה. ועוד פעם אני צריכה לחזור לשמאל, כי הבנים צריכים. אז היא גם אמא וגם אישה, גם אמא וגם אישה, גם אמא וגם אישה. והיא לא מפסיקה משניהם בכלל. היא שני הדברים יחד, ברצו ראשו. גם מאמין, אבל גם משתמש בפרטיות. אבל אם אני משתמש בפרטיות שלי, אז לכאורה אני אנוכי. אבל אני גם רץ חזרה לאמונה. ואני רץ, ואסור שמישהו ישים לי רגל באמצע. שמו לי רגל באמצע, פספסתי את הארגמן. אז אומר הם רצו ראשו, שערת הימין רצים למקום הערת השמאל להיכלל בו. אבל תרף ומיד הם שווים למקומם להערת הימין. לא מתעגבים למחל. אינם נעצרים כדי לראות, דיים להמשיך חוכמה. אלא תרף ומיד הם שווים למקומם. הערת הימין והשמאל מתחברים בחיבור אחד באותו הזוהר. שאין לנו אפשרות לראות את ההבדל בגוונים שלו. כלומר, שהתחלותם מביא את שניהם להיות בימין בערת החסדים. וערת השמאל נמצאת שם, אבל היא לא נראית, כי זה ברצו ראשו. אלא שמתבטלת ונכללת בימין. זאת אומרת שיש חוכמה שמה, כי אחרת לא היה גדלות. אבל זה לא נראה. ואיך נקראת ההערה הזאת? הערת יעקב. זו ההערה הראשונה של גדלות די יעקב, חסדים מכוסים, יש שם חוכמה, אבל לא משתמש בה בכלל, כי מעדיף, מעדיף, רק חסדים. וזו ההערה הראשונה. אחר כך הוא צריך לעשות עוד תנועות, עוד יותחת. עוד יותחת זה יוסבר יותר, איך מקבלים גם את הערת השמאל, ומה יהיה ההבדל בין המצב הזה, למצב שמקבלים חוכמה ללא חסדים, ולמצב של ישראל, שמקבלים את הקו האמצעי. עוד יותחת. בהי זוהר, שר אימן דשר ישמעאל, לאוס דסתים דלא ידיע כלל, כל יעקב יקרה, והי תחזי מאמנות הדחולה, האו דסתים ולא ידיע כלל. והי שריה יודקי ורקי, שלימו לכל סיטרין עיר, אילה ותתה, אחרי שתקח. יעקב שלמו דאבן דאחד מכל סיטרין. זו הרדה, אבל הוא תשמע די יקרה. תכתיב יעקב שם בחרתיך. טרן שמן יקרה יעקב בישראל. בקדמת היעקב ולפתר ישראל. אז פה לפי למעלה מסביר לנו בעיקר על יעקב, אבל הסביר לנו גם על ישראל למטה בסולם. עוד י"ח. ואי זוהר שר אימן דשר. בזוהר ההוא שורה מי ששורה. דיינו השם הוויה השורה בו. שהוא גר, כמו שנדבר לפנינו. שם הוויה זה שלמות. כל הדלת גוונים יש בו. אז יש בו גם חוכמה לכאורה. נכון? יש חוכמה אבל מעדיף את החסדים. ואם זה, הוא שם רק לאותו הסתום ולא ידוע כלל. דיינו, יש חוכמה, אבל היא לא ידועה. לא רואים את החוכמה, כי מה שניבט זה בעיקר חסדים. יש לי יעקב חוכמה, אבל כל פעולתו היא רק פעולה של השפעה. לא משתמש ברצון העצמי שלו בכלל. כלומר, השם שורה רק על הערת הימין. ואיך הוא נקרא? רשע דמאמנותא, ראש האמונה. מותר להשתמש בחוכמה שם? לא. מותר לראותה, אבל אסור להשתמש בהם בכלל, כמו מנשה, רק אור הנשמה, כמו חנוכה. זה אומנם החלה,
לפורים, ששם כבר מותר להשתמש בחומה, יש סעודה. פה לא משתמשים. השם שורר רק על הערת הימין, שעוד לא נפתח הסבך שלו ואינו ידוע כלל. מה זה הסבך שלו? מה הסבך שלו? שמה? מה אתה אומר, ישראל? שהמלכות עדיין נמצאת בבינה, דהיינו עדיין הוא מבחינת אוויר ולא אור. עדיין מה שהוא מציג או מה שהוא חי זה את אור החסדים ולא את אור החוכמה. כלומר השם שורה רק על הערת הימין, שעוד לא נפתח הסבך שלו ואינו ידוע כלל, נקרא רשע דמאמנותא, ראש האמונה, ואינו שורה על השמאל, אף על פי שכבר נפתח הסבך שלו. דהיינו שכבר יצא היוד מהאוויר. והוא ידוע, הקו שמאל. הסבך של השמאל נפתח. בשמאל יש כבר השלמת כלים, אבל הוא מעדיף ימין. כל יעקב יקרה. עברנו לעמוד י' א'. זוהר הזה נקרא כל יעקב, ואינו נקרא כל גדול. בזוהר הזה נראה אור דגר דבינה הנקראת מאמנותא דחלה. כי החסדים הללו הם גם כן מבחינת גר, כמו החסדים דגר דבינה. אין עוד ביאה, יש רק אמונה. בלי זה אגב אי אפשר לבוא לאהבה אחר כך. בלי האמון הזה שהבריטי שומרת על אותו אמון, אי אפשר לבוא לאהבה. אם פוגמים בברית, פוגמים באמונה, לכאורה חס ושלום פוגמים ביעקב, אז אין אפשרות לישראל בלי יעקב. לכן חייב להיות הקדם של יעקב לישראל. ולא מדובר על בני אדם, מדובר על רעיון נפשי. חייב להיות חסדים. חייב להיות ראש של חסדים לפני שיש מציאות של איזושהי קבלת תענוג אישי. אותו הסתום, ההוא דסתום ולא ידיע כלל, אותו הסתום שאינו ידוע כלל, דהיינו הסבך הסתום שבהערת הימין, למרות שבשמאל כבר הותר הסבך, בשמאל יש כבר אור חוכמה שלם, יש, אבל זה חושך שם. אז יש לנו עכשיו ימין ושמאל. הימין שלם, והשמאל יש לו אור, אבל לא יכול להשתמש בו. אז בוא שורה בימין, שורה השם הוויה. איך יכול להיות? הרי הוא בצמצום בית, נכון? הוא בצמצום בית, אבל זה לא מפריע לו. באיזה פרצוף למשל ראינו את זה בעולם הצילות? איזה? לא. אבא ואמא אלוהים, נכון? אבא ואמא אלוהים. יש להם שלמות, הם שייכים לראש. אבל הם יצאו למטה מקרום מדי אווירה. הם יצאו גם למעלה מקרום מדי התחפיה. מהמלכות שנמצאת בניק ועיניים דראש דאריך. הם יצאו למטה מזה. אז לכאורה הם לא שייכים לראש החוכמה שהוא ראש דאריך. נכון? אבל זה לא מפריע להם. למה לא מפריע להם? יש להם תיקון. קצת אני מחזיר אתכם לחלק ח', יש להם תיקון מהיסוד של עתיק, שנותן להם חסדים בשלמות, ונותן להם תיקון של חסדים מכוסים. אז הם אומרים, נכון, יצאנו לבחינת גרון, מלבישים על בחינת גרון דאריך, וגרון דאריך זה בינה, אבל זה לא מפריע לנו שאנחנו לא מקבלים חוכמה. אומרים לה, אבל אתם מחוץ לקבלת חוכמה, נכון, אנחנו מחוץ לקבלת חוכמה, אבל יש לנו ראש שלם מצד אמונה. ואתם לא רוצים חוכמה? לא, לא תקבלו, לא רוצים, לא צריך. תודה רבה, לא צריך. אחר כך, כשבאים לעשות זיווג חרך וגרון, שזה נקרא זיווג דנשיקין, כדי להגדיל, להקדים את הזיווג לקבלת חוכמה, שעושים זיווג דנשיקין של חרך וגרון, אז מורידים ומשלבים את אותה אמונה עם ערך אנפין, עולים אבא ואמא למקום עריכה, ונותנים חוכמה למדרגה, לזון.
אז הוא אומר שרואה בו השם הוויה. למה יש בו שלמות? יוצא מכך ששם הוויה זה לא רק למדרגת חוכמה. שם הוויה מורה על גדלות, על ראש. שיש ראש במדרגה. גם לראש דמיינותה. גם לראש האמונה. הוא שלם מכל הצדדים. כי אלה ותרתה אחרי שתקח. העליון והתחתון שהם בינה והנוקבה נמצאים כאן. ונכללים בזוהר הזה. ולכן יעקב, שהוא בכיר שבאבות, הוא כלול מכל הצדדים. פירוש. כי הערת השמאל, הרבה קבלה היום, אבל לא נורא. אז דווקא יפה. כי הערת השמאל, אף על פי שהוא ידוע, למה הוא ידוע? מה זה נקרא ידוע? הורדה היוד מהאוויר. ונהיה אור. מה זה אור? חוכמה. מה זה אוויר? חסדים. בקו השמאל, הורדה היוד מהאוויר. דהיינו שהורדה מלכות מן הבינה. והבינה חזרה להיות אור של גר. הנה, מתקן בזה רק העלאה שהיא בינה. העילה, סליחה, לא העלה. העילה, העליונה, היא העליונה שהיא בינה. אבל תתאה שהיא עצמות המלכות אינה מקבלת מזה שום תיקון. נו, אז אם הבינה קיבלה והמלכות לא קיבלה, אז איזה אור שייך לבינה? חסדים. ואיזה אור שייך למלכות? חוכמה. אז חוכמה לא קיבלה, אבל קיבלה חסדים. מה שאין כן, זוהר הערת הימין שהחסדים שלו נעשו מבחינת גר. ושם הבעיה שורה בו, אף על פי שהוא לא ידוע כלל, דיינו בלי חוכמה, בלי קבלת חוכמה, דיינו אף על פי שהמלכות נמצאת עוד בבינה, נמצאת שנתקנת בזה גם תתה, שהיא המלכות, נמצאת בבינה, בשווה כמו עילה עצמה, ועל שניהם שורה שם הבעיה בשווה. למה? מכיוון שהיא מעדיפה חסדים, וגם המלכות של בינה, גם המלכות, סליחה, של קו ימין, רוצה חסדים. אז אין למלכות של הבינה הזאת של הקו ימין, בעיה עם זה שאין חוכמה. ונתבהר שמדרגה זו הם מבחינת המוחין די יעקב. ולפיכך נבחן יעקב לשלמות מצד האבות. בכיר שבאבות. כי אברהם ויצחק אינם מגיעים למלכות לתקן אותה. מתקנים את הבינה אבל לא את המלכות. כי הוא סוד בית קווים, ימין ושמאל הכלולים זה בזה. הוא הכוונה יעקב. ושניהם שולטים במבחינת ידוע, שהיהוד יצא מהאוויר הבינה ונשאר אור. ותיקון זה אינו מגיע לעצמות המלכות כנראה. אצל אברהם ויצחק. יש להם תיקון, ירד יהוד מהאוויר, אבל הם לא מגיעים זה כמו בית קווים, אברהם ויצחק. האם הם היו שלמים אברהם ויצחק? מצד כלל האבות הם לא שלמים. מצד כל אחד באופן פרטי הוא שלם. אחד אנחנו רואים שהם לא שלמים, שיצא מהם ישמעאל ועשיו. יעקב הוא שלם. מה שאין כן מדרגת יעקב, שהגר שלו הם גר דחסדים, והם מבחינת לא ידוע כלל, שתיקון זה מגיע למלכות בשווה כמו לבינה. על כן נבחן יעקב לבכיר שבאבות. זוהר זה של מדרגת יעקב, על בירור שם הזה, שתיקונו מגיע גם למלכות, הוא נקרא בכיר שבאבות. שכתוב יעקב אשר בחרתיך. לכן, הסולם של אברהם לא מגיע השמיים. הסולם של יצחק לא מגיע השמיים. סולם יעקב, מלאכי אלוקים, עולים ויורדים בו. טרנד שמה נקרא, שתי שמות הוא נקרא, יעקב וישראל. בקדמיתא, בתחילה, יעקב. ולבטר, לאחר מכן, ישראל.
מה זה יהיה הקרוב? דהיינו בשעה שמשליט רק את הימין, כנזכר לי, ואחר כך. כשמקיים הערת שניהם, שגם החוכמה מהירה אחר שנכלל בחסדים, אז נקרא בשם ישראל. עוד יוטט. סיטרה דה סיטרה דה, קדה בה בקדמתה, והי סופה דה מחשבה. דהיו פירוש הדהור הייתה דה בכתב. והיא תורה שבעל פה, ועל דה יקרה באר, שנאמר, הועיל משה באר, באר את התורה. באר יהיו להוא דה יקרה שבע. תכתיב, ויבנהו שבע שנים. והיינו קול גדול. עוד יוטט. זהו סוד הסודות, סיטרה דה סיטרה, זהו סוד הסודות. כי כשהיה בתחילה, מטרם שיצא לחרן, יעקב, מטרם שיצא לחרן, היה בסוף המחשבה הזאת. מה זה סוף המחשבה הזאת? שזה סוד הפירוש לתורה שבכתב. והיא נקראת, תורה שבעל פה, שיענו כבר. בינה נקראת מחשבה.